צורות מבולבלות, כתבה ריקי זקן. בארץ הפיות התבלבלו כל הצורות. משולש ישב על ריבוע, מלבן התיישב על עיגולים. הפיות כולן חסרות אונים, עמלו כולן יומם ולילה שיהיה סדר. ולכל צורה ביער העניקו חלק. חלקה משולשת, חלקה ריבועית, חלקה עגולה וחלקה מלבנית. ביום הצורות נפגשות, יחד משחקות. ובלילה נפרדות, בלילה כל צורה חוזרת למקום שלה. ועכשיו הן מבולבלות, הצורות לא מוצאות מקום, אולי הצורות חולות. מיהרו הפיות לחשוב, אולי זקוקות הצורות למעט אבקת פיות. אך הצורות לא התבלבלו. משולש ישב על ריבוע, מלבן התיישב על עיגולים. וכך הם רוצים להישאר, לא רוצים להיפרד. לא התבלבלנו, אמרו המלבנים והעיגולים, יחד אנחנו מכונית. גם הריבועים והמשולשים אמרו, יחד אנחנו בית. וצורות עם צורות התמזגו לצורה חדשה, הפכו. חוק פיות חדש יצא, ביער פתחו חלקה חדשה. ולכל הצורות תינתן בחירה. לחזור בלילה למקומן, או להישאר יחדיו בחלקה החדשה. ובכך כולם יהיו מרוצים. יבחרו אם להישאר ממוזגים או לחזור לצורתם המקורית.